בוקר טוב לכולם, יום שבת, 25 בדצמבר, השעה עכשיו 9 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, קודם כל אני רוצה להזכיר לכולם, כל מי שירשום לי 5 מנויים חדשים לערוץ, ייכנס להגרלה על סשן צילומים פרטי בחינם. אתם גם יכולים ליצור פוסט בפייסבוק או באינסטגרם, לשתף את אחד הסרטונים שלי, לגרום לאנשים להירשם, תגידו לי מה עשיתם בתגובות ואני אכניס אתכם להגרלה. לגבי מצב הים, אז יש לנו גלים כרגע בגובה 20 עד 30, ים מסודר, כמעט ללא רוח, ים טוב מאוד למתחילים, גלים בזמן של 7.5 שניות, טמפרטורת המים 20 מעלות, מזג האוויר בחוץ שמשי ונוח, נעים, שיא הגאות היום בשעה 3 בצהריים, יש עדיין הרבה חופים שמזוהמים או שהמים בהם לא הכי נקיים, בהמשך היום הים במגמת ירידה, אז שווה לרדת ממש בשעות הקרובות, מי שעדיין רוצה לגלוש קצת או להתאמן, חבר'ה מתחילים. ושימו לב חברים שהחל ממחר אנחנו חוזרים למצב פלטה לפחות לשבוע. אתם מוזמנים להירשם כמנויים לערוץ, מי שעדיין לא רשום, וללחוץ על כפתור הפעמון כדי שתוכלו לקבל את כל הסרטונים והעדכונים בזמן אמת. זהו חברים, שתהיה לכולם שבת שלום.